בולינו חודי, קציצות עוף וחומוס מהמטבח הפרסי, פשוט אליפות. אז בואו נכין. לקערת הבשר אני מוסיפה בצל מגורר, שום קטוש, קמח חומוס קלוי טחון, תבלינים ומלח. אני מערבבת היטב וקורצת כדורים. אני מוסיפה את זה למרק, אם זה מרק ירקות או מרק פשוט, וזאת התוצאה, קציצות בשר נפלאות וטעימות בתיאבון.